אתה לא יודע כמה זה מפחיד, אבל שעליתי, וואי וואי, איזה 45 דקות. האנשים, זה שוק השצף על המים, אנחנו כבר, כשאתה שומר את המנוע, כן, לא, אני לא עושה זה, אני הולך לכל הזה, אני מצלמת, רגע, מאמי. אני אדבר איתך עוד 10 דקות, אני מצלמת. טוב, ביי, ביי, מאמי.